אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ורבות, במתיקות ורבות טוב התורה. אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ורבות, במתיקות ורבות טוב התורה. היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ומתלהטים אחריה. היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ומתלהטים אחריה. ולא יחשב ביניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם. אם היו בני אדם מרגישים, אם היו בני אדם מרגישים במתיקות ורבות, במתיקות ורבות טוב התורה. היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ומתלהטים אחריה. היו משתגעים ומתלהטים אחריה, ומתלהטים אחריה. ולא יחשב ביניהם מלוא עולם כסף וזהב למאומה, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם, כי התורה כוללת כל הטובות שבעולם.